בסקר, מלחמות ומבצעים, אז תעלה מיד על ספיישל, ספיישל רוח נרבנים. אם הדופק מתברר והלחץ דם ממריא, אז קח מיד חופשת מולדת ותספור קצת נרבנים. צהל צהל כבר באים, וסוף סוף ללימודים, ואם אותנו מחפשים עושים ג'ורים מעמיסים, אז נא למסור לי מבוכה שנרבנים אינה עונה. אני לילוש גופר, של מי את? אני של חיים וגילי גן גופר, ובשנה הבאה אני הולכת להיות בבוסתן הגליל בשנת שירות בכפר הנוער נירים עם נוער בסיכון. אני עמית הרלב, של מי את? של גל וגיטי הרלב, בשנה הבאה אני הולכת לשנת שירות של הסוכנות היהודית בניו יורק. היי, אני הדר רוגל, הבת של גינת ועמות רוגל, ושנה הבאה אני לא יודעת איפה אני אהיה. אני רן דואק, הבן של סינטה וניצן דואק, שנה הבאה לוחם בצה"ל. היי, אני יאור לוי, של ירדן בן ישראל ואייל לוי. שנה הבאה אני אהיה לוחמת בחי"ר גבולות. היי, אני ניצן דורון, הבן של עדי דורון ועדי קמחי, ושנה הבאה אני יוצא לגרעין עודד. אני שירה הרשקו, של מי את? של שפיר קודם כל. אני של מוטי ושרון הרשקו, ושנה הבאה אם הייתי יודעת זה היה טוב. אני לגיל, הבת של איתי ושרית, בשנה הבאה אני אהיה סמ"צית בצה"ל. היי, אני לקמחי, הבן של לילי ואופיר. בשנה הבאה אני אתגייס למשק. יונתן עמית, נכד של רנצ'י וראובן פרידיון, בן של ענבל ואביב, אביב שגר בתל אביב. שנה הבאה אני מטייל עם אמא בכל העולם, אמן. אני דנה, הבת של מיכל ויריב צרי, ושנה הבאה אני בצה"ל. אני דור הררי, אני של אסנת הררי וארז הררי, שנה הבאה אני במכללת נחשון שדרות.